אתם בוודאי זוכרים את המפגשים המעניינים עם נוני תמנוני מהסרטונים הקודמים. רובם התרחשו באילת בשונית האלמוגים, כאשר בעזרתו של נוני תמנוני ואופה שי הם מראים ומסבירים לנו דברים נפלאים שמתרחשים במימי הים. נוני תמנוני מאוד מתגעגע לאופה שי. כבר המון זמן לא ביקרת אותי כאן בשונית האלמוגים באילת. אתה צודק נוני, אך אני גר רחוק בנהריה, לחופי הים התיכון, ושם אני מבקר את קרוב המשפחה שלך, נוני תמנוני הים תיכוני. נוני הים תיכוני הרבה יותר ביישן ממך, נוני האילתי, והוא בעיקר יוצא לטייל בלילה. ביום הוא מתחבא בחורים ונקיקים בסלעים של החוף הסלעי. מאוד קשה למצוא אותו. רוצים לעזור לי? חפשו בתמונה היכן הוא מסתתר. האם בעיגול הלבן, או בעיגול הצהוב, או בעיגול האדום? יפה מאוד. בוא נחפש אותו שוב. היכן הוא מסתתר כאן? האם בעיגול הלבן? בצהוב? או באדום? כל הכבוד, יפה מאוד. במפגשים של אופה והנכדים שלו עם נוני תמנוני התיכוני, מסתבר שגם הוא סקרן גדול. הוא מאוד רוצה לשתף איתך, נוני האילתי, את החוויות שלו מבית הגידול שלו, ולהכיר לך חלק מהחברים שלו. בוא נצא למסע בחוף הסלעי של הים התיכון. כן, נוני האילתי, כאן אין שוניות תלמוגים. יש סלעי קורקר שגם הם מלאים חורים ונקיקים, מקומות נהדרים להתחבא בהם. תראה מי בא להתחבא ביום מתחת לסלעים. הגרזינון, דג לילה שביום מסתתר בצל הסלעים. היי, אומר נוני האילתי, הוא משלנו. הוא במקום ים סוף. גם אצלנו מתחבא ביום במערות ובלילה יוצא לצוד פלנקטון. מעניין, אומר נוני הים תיכוני. את דג הסיכן אתה מכיר? הוא מאוד פופולרי כאן. הרבה דגים אותו. יש לו קוץ המופנה קדימה ומכאן שמו. כן, אומר נוני האילתי. גם הוא הגיע מאצלנו. דג נהדר, צמחוני, אוכל עצות ומנקה את השטח, לאפשר לאלמוגים לגדול. נוני מאילת, תראה את התולעת השטוחה הצבעונית הזאת. כל כך דקה, מתאימה בצבעיה לצבעוניות של שונית האלמוגים. האם גם היא מאילת? כן, אומר נוני האילתי, גם היא משלנו. ומה עם החשופית המדהימה הזאת? כל כך צבעונית ויפה. גם היא הגיעה מים סוף, אומר לנו נוני האילתי. נראה שהרבה משלנו הגיעו אליכם. איך זה קרה? אופה שי מתערב. אתם יודעים שלפני כ-150 שנה חפרו את תעלת סואץ, שמחברת בין ים סוף לים התיכון, וחוסכת דרך ארוכה לספינות ששטות בין המזרח הרחוק ואירופה. טוב, אז גם לבעלי החיים זה היה קיצור דרך, ורבים מהם היגרו דרך תעלת סואץ לים התיכון, מעטים בכיוון ההפוך. הים התיכון מתחמם בשנים האחרונות, ונעשה יותר דומה בתנאים שלו לים באילת. הים הטרופי של מפרץ אילת עם שונית האלמוגים הוא כמו יער גשם טרופי, עם מגוון אדיר של יצורים חיים, ולכן הוא הרבה יותר תחרותי ומאתגר. כאן, בים התיכון, מצאו כל המהגרים אוכל בשפע, מעט תחרות ומעט טורפים. אחת האחרונות יחסית שהגיעה היא קיפוד הים נזרית ארוכת הקוצים, שמצבה בים סוף בעייתי והיא כמעט נכחדה. מדאיגה את האלמוגים כי גם היא צמחונית שמנקה את הסלעים מהצות עבור האלמוגים. והנה כאן אצלנו אנחנו מוצאים אותה יותר ויותר, וזה לא משמח, כי היא מתחרה עם המינים המקומיים.
למרות עושר המינים האדיר של שונית האלמוגים, יש אצלנו בים התיכון כמה מיוחדים שלא תמצא באילת. למשל, החשופית הזעירה על עלית ירוקה, שיוצרת אתגר למוצאה בגלל גודלה. יש לנו באילת מגוון מרתק של מלפפוני ים. איך אצלכם בים התיכון? כאן, בים התיכון, אנחנו מוצאים פעיל בלילה את הגלילן המגוון, שלא נמצא אצלכם למשל. וכמוהו גם את הסרטן, הסלען הזיפני, ששולט בנוכחותו בחוף הסלי. יש המון מהגרים חדשים שהגיעו לים התיכון, וחלקם דוחקים החוצה את המקומיים, וזה עצוב. אנחנו משתדלים לשמור על המקומיים המיוחדים שלנו. אבל אנחנו מתחילים להתרגל לשינויים שקצת קשה לנו לשלוט בהם. וכשאצליח אולי לבוא לבקר פעם בים סוף, לפחות לא הכל יהיה חדש ושונה. להתראות נוני ים תיכוני. תשמור על אופה שי והנכדים, ותגיד לו שיבוא לבקר אותי בקרוב. יש לי עוד הרבה מה להראות לו.